זכינו, דיברו פה נתינה, אז אתם יודעים שבתוך המילה עצמי מופיעה המילה עמי. אז כולנו פה זוכים לתת מעצמנו לעמנו. ותודה רבה על הזכות, באמת, אני מרגיש פה נבוך לידכם לעומת העשייה המטורפת הזאת. אצלנו בצבא מדברים המון על ניצחון. נראה לי שכשאני מגיע לכאן אני מבין מה זה ניצחון. אתם הניצחון האמיתי. אז באמת אני מצדיע לכם, ותודה ענקית על העשייה, היא בעיניי מעוררת השראה. תודה לך, תודה לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו סתיו וציוונו על קביעת מזוזה. כמו שאמרתי, אני מאוד מאוד שמח. אני חושב שזה מיזם שמי שחשב עליו יבורך. יש פה אנשים שמתנדבים, זה לא מובן מאליו, נותנים כל כולם לטובת הכלל, לטובת הציבור. במיוחד אודי, ליאור וכל מי שיש פה חלק בתוך היישוב, זה לא מובן מאליו. אני מאוד מעריך, אני מאוד מחבק, ובמקרה ליאור עבדנו תקופה ארוכה ביחד, הוא יודע בדיוק מה אני המאמין שלי. אני באמת מחבק, חובק ומנשק כל אחד ואחד שמתנדב לטובת הכלל. תבורכו. אני שמח שגם המועצה תהיה חלק מזה, גם בהיתרים, גם באישורים, זה לא מובן מאליו. כל איפה שנוכל לסייע, נסייע. תודה לכולם. אני רוצה באמת להעיד על זה. אחד המתנדבים פה, שאני לא רואה אותו כאן, אמר לי לפני שנה, תתעלם מהקוצים. כשיש אנשים טובים מסביבך, אתה גם נהיה יותר טוב. ועכשיו אני מבין מה הוא אומר. זה מדבק, ויותר אנשים מגיעים, ויותר אנשים, ואתה מרגיש פתאום, דוד, בסביבה, שכל אנשים טובים מסביבך. אתה אומר לעצמך, אוקיי, אני לא הפראייר היחידי בעולם, יש מלא אנשים טובים. יש מלא אנשים טובים. אתה שומע כל הזמן בחדשות, זה עשה, וזה אכל, וזה שתה, וזה הרס, וזה גנב. באיזה עולם אני חי? זה עולם של זאבים, זה עולם שאחד טורף את השני. אבל כשאתה יורד למציאות, ואני חושב ש10 חודשים האחרונים הוכיחו לנו את זה ביג טיים, אתה פה מגלה שלא, אנחנו לא החדשות ששומעים. זה בסדר, החדשות זה כותרת, זה ספין, זה בסדר. אבל אנחנו, העם, האנשים, אנחנו משהו אחר. משהו אחר. וזו המשמרת שלנו. אני חושב שבשבוע השני אמרתי את זה לחיילים שלי, חבר'ה, זה המשמרת, אנחנו לא במילואים, אנחנו בצו 8. צו 8 זה מלחמה, וזה המשמרת שלנו. ופה מה שאני מרגיש פה, שזה המשמרת שלכם. לעשות משהו טוב לעולם. ולנו יש זכות גדולה לעזור לכם.